שחוויתי את זה בעצמי בשבועיים האחרונים, ודברים שנכנסתי להם להיסטריה, אם זה יקרה או לא יקרה, ומה יקרה, ומה זה גורם לי, ומה, מה, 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 מה. ואז ברגע שהכנסתי לי לתודעה שזה ממש לא משנה, אז זה כבר ממש, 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 ממש איבד את ה... את הדילמה ואת הסטרס ואת ה... כל ההתעסקות המאוד מאוד מיותרת סביב זה בהמון תחומים. כמו שלא משנה לך מה צבע הכרית שמאחורייך. בדיוק. בדיוק. כאילו דברים שלקחת אותם בדרמה ווואו ולמה זה ככה. ופתאום אמרתי רגע, באמת לא משנה. ואריאלה אמרה לי, שהיא די משקפת לי את הדברים שאתה אומר, היא אמרה את השאלה, למה את רוצה את הדבר? למה את רוצה? ואם תקבלי אותו, אז מה יקרה? ובאמת שאלתי, ואז אמרתי בעצם שלא יקרה כלום. לא, שתהיה באותו מצב. בדיוק. אז למה אני כל כך בדילמה? ואז הבנתי שבאמת לא צריכה להיות דילמה, וזה לא באמת משנה. ואז נהייתי, נכנסתי לאיזשהו מצב שמאוד מקבל. מאוד זורם. זורם, מקבל, נוכח. אבל מה שחייבים להוסיף, אבל מה שחייבים להוסיף, זה שאם את הלכים, אני לא משנה עד הסוף. שקשה ללכת אותו עד הסוף, אני אומר, בשבועה, בגלל זה באתי לפה. רגע, אני אומר לך שגם אם תצליחי תהיה בבעיה. אני אסביר לך למה, תביני, כי הלא משנה הוא לא מספיק טוב, כי הוא נפרד מהכן משנה. כאילו אם אתה חושב שיש הבדל בין משנה ללא משנה, אתה גם בבעיה. אתה צריך לחוות את הלא, אתה צריך לחוות את הלא משנה בתוך הכן משנה. זאת אומרת, אני מאוד רוצה שזה יקרה, מאוד כן חשוב לי להיקרה, ואף על פי כן בתוכי אני לא חווה את זה כנפרד מהכן משנה לא משנה. כי אם את תחווי רק לא משנה, את תחווי חיים חסרי משמעות, חסרי... לא שזה בהכרח רע, כן? בינינו בתכל'ס זה גרוע בדיוק כמו, כמו פה. כאילו שניהם גרועים. אם לא משנה לך שום דבר זה גרוע, ואם משנה לך מה, מה יהיה זה גם גרוע, שניהם גרועים. בשניהם אתה לא בשניהם. אני עדיין רוצה את אותם דברים שרציתי. אה? יש לך צלם חדש. כל מה שאני בא להגיד, שזה צריך כל כך להיכנס, ההבנה. האחדות היא לא נפרדת מהנפרדות, והנפרדות לא נפרדת מהאחדות. זאת אומרת, אני מצד אחד רוצה משהו, ומצד שני אני יודע שזה לא משנה. ואז אני גם כן אני חווה את זה ככה. כשאני אומר שאני חווה את זה ככה, זה תכף ייפול לחוט. כשאני אומר שאני חווה את זה ככה, הכוונה היא שיש פה... שני דברים שקורים בו זמנית. אם באמת הייתי חווה ששום דבר לא משנה, לא הייתי עושה שום פעולה. אבל בגלל שאני באמת חווה שזה לא משנה, לכן אני עושה פעולה. כי זה לא משנה אם אני עושה או לא משנה, או לא עושה. הבנת? כאילו, להגיד מעכשיו אני אהיה בלא משנה, זה גם כן נפרדות, זה גם כן צמצום, את גם כן מגבילה את עצמך. זה לא שאני אמרתי, השיטה זה תגיד זה לא משנה. כי אז אתה עוד פעם מגביל את עצמך לאיזה מסגרת. אני לא נכנסתי ללא משנה, נכנסתי לאי דרמה מדברים ש... אבל כן צריך דרמה. זה כיף שיש דרמה. לא. לך לא. כי את יודעת למה לא כיף? כי את עדיין חושבת שזה משנה אם יש דרמה או אין דרמה. את אומרת, לא, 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 אני רוצה לנוח פה, אל תפריעו לי שם. אבל אם היית באמת חובה שזה לא משנה, אז היית נהנית מהדרמה. למה הולכים לסרט דרמה? כדי ליהנות מהדרמה. למה הולכים לסרט אימה? כדי לחוות מהפחד. למה הולכים ללונה פארק, לרכבת שהופכת אותך? כי אתה רוצה לחוות פחד. כי שם אתה אומר, זה לא משנה, אני שולט בזה, זה תכף ייגמר, זה טוב. כאילו התחלתי לראות כי הבנתי שזה לא באמת אני חווה את זה וזה משהו שכרגע אני צריכה לחוות כדי לא, לא ניכנס לזה כרגע אבל באמת באמת אמרתי את זה יופי, אני חווה את התחושה לא כן אמורה לחוות אותה, אבל תמיד נניח, תביני, גם בזה יש דרגות. כי אני אמורה לחוות אותה, זה דרגה נמוכה. יש, כי אני רוצה לחוות אותה, זה דרגה יותר גבוהה. אני בוחרת שהדר תחווה את התחושה. ויש מעל זה, זה אני לא חווה שום דבר, זה לא קורה בכלל, זה הכל אחדות, מוחלטת. כי תביני, ככה אני אמורה, זה לא מספיק טוב. ואז את לא חווה כלום. תביני, אפילו את לא חווה שאת קיימת. אני אגלה לך סוד, כשיהיה לך יותר רע, תחווי שאת לא חווה כלום. אני אסביר לך את העניין, אני אסביר לך מה הכוונה. שיהיה לי יותר רע? כן.
אני פשוט להתרגל לשים את זה שם. זה הכל. אז לא, בוא נעבור את הכל זה שם. לא, אני רק לא רוצה שייכנס לפריים, זה הכל. לא בפריים, לא. לא? אה, אין בעיה. אם לא, אז אין בעיה. בסדר. תסתכלי, שימי לב מה קרה. היה לך רע, אוקיי? והרע הזה גרם לך להגיע לתחושה היפה של הלא משנה, כי תאמיני לי שהלא משנה הוא הרבה יותר כיף. התחושה של השחרור הזאת היא הרבה יותר כיפית מאשר להשיג את מה שאתה רוצה. וכשאתה משיג את מה שאתה רוצה, אתה עדיין תקוע, טוב, השגתם, ועדיין, מה, יש יותר טוב, פחות טוב, אולי לא קיבלתי את ההחלטה הנכונה, אולי אני אאבד את זה, אולי אני אשתנה, אבל הלא משנה הוא הרבה יותר כיף. אבל מה הביא אותך ללא משנה? מה שהביא אותך ללא משנה, זה הרע שחווית. עכשיו, אם היה לך יותר רע, אז היית אומרת, טוב, גם זה לא משנה. ואם היה לך עוד יותר רע, גם זה לא משנה. אבל יש לך דרך לחוות את זה בשביל שיהיה לך רע. כאילו, קודם כל בעיקרון, יהיה לך מספיק רע עד שתחווי ששום דבר לא משנה. אם היית יודעת כמה זה כיף, היית אומרת, עכשיו תעשו לי רע. עכשיו תתעללו בי עד שהתודעה שלך תתפרק לגמרי. ברצינות. הרעיון זה הדרך להביא את עצמך ל... לא צריך להביא את עצמך, הצריך הוא כבר כשל במערכת. אם אתה צריך להביא את עצמך... כל הכיף זה להביא את עצמך לזה. לא צריך כלום. למה צריך? לאיפה צריך? מה את צריכה? לא צריכה. לא, לא כל שאלה, דוגמה, האם זה, מה של לא? את אומרת, אני רוצה את זה עוד אבא שלך התלבטות. עכשיו אני צריכה לשאול, האם זה באמת משנה? אז תגידי, כן, ברור. לא, אולי, רגע, בוא נחשוב, כן משנה או לא משנה, רגע, בוא נחשוב. רגע, למה זה בכלל משנה? כי ככה, רגע, ולמה זה משנה? כי ככה, למה זה משנה? אה, זה לא משנה. עכשיו היה לי גם מקרה כזה, שאני הייתי בתקופה האחרונה, שהיה לי חבר הזה. וזה מאוד עזר לי. הבן שלי עכשיו היה בהודו, עם כל השיטפונות האלה. והוא סימס הודעה שהכל בסדר, הם בסדר, הם לא נגדו וזה. אז מפה ועלה בשבילי, הכל בסדר. והחברה שלי, שהבן שלה גם שם, מה, וזה, וזה, וכל הזמן תוכנת. אמרתי לה, זה הם בסדר, זה לא משנה, הם בסדר. כאילו, מבחינתי, הכל בסדר. כן, אחרי זה אתה בסדר. השאלה היא אבל איך מעצימים את זה יותר. כי אם הוא היה אומר לך שזה לא בסדר, מה, אז היית בחרדה ולא ישנה בלילות. אם הוא היה אומר שלא בסדר, נכון? אז את עדיין לא בלא משנה. אני לא מאשים אותך, אבל שתביני. כי מצד האמת... שלחתי ישר פינוי בטסט. תביני, אם היו אומרים לך שהבן שלך, זה הבן שלך? כן. אם היו אומרים לך שהבן שלך נגיד ימות, אז היית מתאבדת עליו שבעה, עוד שנה היית נרגעת, בסדר? בסופו של דבר היית נרגעת, אין מה לעשות. ואם אומרים לך שהוא יחיה, גם היית נרגעת. אבל הספק, את צריכה להגיע למצב שכל כך לא ישנה לך, ששום דבר לא ישנה לך, שאת תשני בלילה כמו תינוק מוחלט. כי זה כן שינה לך, כי את אמרת כן, אבל הוא אמר לי שזה בסדר, אז זה כן שינה לך. כי אם הוא אמר לך שזה לא בסדר, אז זאת אומרת, זה שינה לך. אז אני תעשה משהו. האושר שלך היה תלוי בסיבה. השקט הנפשי שלך היה תלוי בכך שזה משנה לך שהוא אמר שזה בסדר. אבל אם הוא אמר לך שזה לא בסדר, אז היא תחובה חרדה, פחד, לחץ. כן. אז זאת אומרת שהאושר שלך הוא כן היה תלוי בכן משנה. הוא לא היה תלוי בלא, הוא לא באמת לא היה משנה. זאת אומרת, נכון שאת לא היית פרנואידית כמו השנייה. אבל בעיקרון את עדיין היית בכן משנה. משנה לי מאוד שהוא אמר שזה בסדר. אבל אם הוא אומר לך, אמא, אנחנו עומדים למות, אנחנו בצונמי עכשיו תקועים פה, אין לנו אוכל, היית בחרדה. למה בחרדה שאולי הוא ימות? מה אולי הוא ימות? שהולדת אותו לדעת שהוא הולך למות. מה בחרדה כל כך? אתה תבינה? אני יודע שזה נכון. גם את יום אחד הולכת למות. אם הוא ימות, אני אפילך לך שתיפגשי איתו אחר כך. אבל אני... את מבינה אותי? כן.